היי חברות וחברים, אני די.ג'יי יוסי ורטיים מלימון די.ג'יי. שאלו אותי מה הדרך הכי טובה להעביר קבצים אל ה-USB שלי, אז אני אראה לכם שני דרכים, ואיך אני מסדר את ה-BPM לפי הסדר, או העולה או היורד. אז בואו נצלול. טוב חברים, הדרך הראשונה זה הדרך שאנחנו מעבירים כל פעם תיקייה אחרת. לחיצה על העכבר הימני לתיקייה שאני רוצה להעביר, פתח לי חלון, למעלה יש אקספורט פלייליסט. יש לי שני כוננים, אני בוחר באיזה כונן אני רוצה להעביר, אני עובד עם E, אני אעבור ל-E, בחרתי, אני מאשר, ולמטה תראו שהאחוזים של העברה הם עולים עד הסוף. ברגע שהוא הגיע לסוף, התיקייה הזאת עברה. וככה אני מעביר עוד תיקייה ועוד תיקייה ועוד תיקייה. עכשיו אם אני רוצה להעביר את כל הפלייליסט שלי, במקום לעשות אחד, אני הולך למעלה ונכנס לאקספורט. אתם רואים שהלוח השתנה. למטה מצד שמאל יש לנו Sync Manager. לוחצים עליו ואז יש לי פה את היכולת להעביר את כל הפלייליסט. לחיצה למעלה, בפלייליסט הכל יעבור לי, ואם אני רוצה תיקייה ספציפית, כמו שאנחנו נעשה עכשיו, בחרתי תיקייה, פה אני בוחר את הכונן שלי, אני רוצה כונן E, אני מדליק את ה-Synchronize Playlist with a Device, ואז אני לוחץ כאן. אתם תראו שהתיקייה The 80s plus 1 תהיה פה. אתם לא ראיתם, אבל למטה היה אחוזים, זה פשוט עבר יותר מהר. זו אותה תיקייה, אותם שירים. והנה, זה שני הצורות. עכשיו אני אראה לכם איך אנחנו מסדרים את ה-BPM גם בתוכנה וגם לקונטרולר. אנחנו חוזרים ללוח הראשי שלנו. אם זו התיקייה שלי, אני בוחר אותה. ותראו את העכבר על ה-BPM. שימו לב שה-BPM, כל שיר הוא שונה. לוחץ עליו. וכרגע זה מהנמוך אל הגבוה. אם אני רוצה מהגבוה לנמוך, פשוט לוחץ עוד לחיצה. וככה זה מסתדר. אותו דבר גם בקונטרולר, אני אראה לכם גם בקונטרולר. בואו נצלול אל הקונטרולר. לקחנו את הכונן, הכנסנו אותו, תכף הוא יעלה. נלחץ על הסורס, נלחץ על הסטינג, זה משהו שהראיתי אתמול, אני רוצה שיהיה לי RGB, חוזר, בוחר את הכונן שלי, בוחר את הפלייליסט, והנה שני הפלייליסטים שלי, אתם רואים, הם כאן, כרגע נגיד בוחר שיר, ויש לי כאן BPM, אתם רואים 124, 123, זה מבולבל, אני רוצה שיהיה לי מהנמוך לגבוה, לחיצה על החץ, או הפוך, מהגבוה לנמוך, וככה אנחנו מסדרים את ה-BPM בקלות. היי חברים, מקווה מאוד שהשארתי אתכם. אם יש לכם עוד שאלות, אשמח לענות לכם, ונתראה בסרטון הבא.